אלן, זה אני, אתם תצטרכו להאמין לי. אני נהנה ונענה לאתגר דלי הקרח של שאמור לסייע לעמותת ALS לחקר מחלת ניוון השרירים. אבל אני נענה לאתגר בצורה קצת אחרת. אני לא אשפוך על עצמי דלי קרח. אני מצטער, חברים יקרים מאתלטי מיזונו ירושלים, אתם נפלאים ויקרים לי מאוד, אבל בעיניי הצילום הזה של האנשים ששופכים על עצמם דלי מלא במים עם קרח הפך לסוג של מטרה בפני עצמה, במקום להישאר כפי שהוא היה צריך להיות אמצעי להשגת מטרה. תאמינו לי שאני מודע למחלת ה-ALS ולקשיים שיש בחקר המחלה. אחד ממוריי הגדולים בתחום התקשורת, דני ענבר, בזמנו צילם וביים וערך סרט דוקומנטרי בשם פרויקט פליקס, שתיעד למעשה את הטיפוס האחרון של מטפס הערים האגדי, שלומר פליקס שלומוביץ', בפארק יוסמיטי. הייתי בהקרנת הבכורה של הסרט הזה, אז גם פליקס, זיכרונו לברכה, שעדיין חי עם כי צמוד למכשירי הנשמה, היה בהקרנת הבכורה הזאת. לצערנו הרב פליקס נפטר בשנת 2009 מהמחלה הנוראית הזאת שפוגעת בתאי עצב מוטורים במוח ובחוט השדרה, וכתוצאה מההרס הזה השרירים בגוף לא מקבלים מסרים להפעלתם ומתנוונים ומאבדים יכולת פעולה. והרפואה שלנו, עם כמה שהיא מתקדמת והיא אכן מתקדמת, עדיין לא הצליחה למצוא את המענה לסיבות לפריצת המחלה או את הדרכים לטפל בה ולרפא אותה. אז זהו, אז האתגר של דלי הקרח הזה איבד בעיניי משהו מיהודו. אנשים מצטלמים וזה נראה כאילו זה המטרה, שאנשים מצטלמו, אבל לא חברים, המטרה היא שאנשים יתרמו ולא סתם הצטלמו. אז תקראו לי חנון, לא זורם, מרובע, תקראו לי איך שתרצו, אבל בעיניי, אם אני אשפוך על עצמי דלי קרח, חוץ מזה שכמה אנשים ייהנו מלראות את זה, וחוץ מזה שאני אולי אתגר איזה 3-4 אנשים נוספים, לא באמת תרמתי תרומה אמיתית לחקר המחלה הזאת, אלא סתם נגררתי לאיזה סוג של עדר מצטלמים שמחכים לראות כל יום בכמה גדלה כמות הצופים בסרט הקצר שלהם. אז לפני שבוע בערך הייתי באליפות אירופה בציריך, ומכיוון שלא היה כל כך מה לבזבז, ומכיוון שנהניתי יותר מלראות אתלטיקה מאשר מלהסתובב בכל מיני מקומות בילוי וקניות, אז חסכתי קצת מהכסף שהקצבתי לעצמי לנסיעה הזאת. והנה, עכשיו אני לוקח את ה-50 יורו הללו ואני אכניס אותם למעטפה הזאת עבור ישראלס, העמותה לחקר ה-ALS, תיבת דואר 55075, חיפה, מיקוד 34980. ובזה אני מאתגר, חברים, את כל מי שיצטלם ואת כל מי שמכיר אותי ויצטלם. ואני אומר לכם, כל אחד בהתאם ליכולתו, זה יכול להיות גם 10 שקלים, זה יכול להיות 20 שקלים, וזה יכול להיות גם 1,000 שקלים. בואו תתרמו, תכניסו למעטפה, או אפילו אפשר לתרום באמצעות כרטיס אשראי או העברה בנקאית, ובזה באמת תבוא תרומתכם האמיתית לסיוע לעמותה הזאת ובכלל לחקר מחלת ה-ALS בעולם. תודה.